שלום וברכה, מסכת נזיר, דף כ"ג, אנחנו מתחילים במשנה למעלה. אומרת המשנה, האישה שנדרה בנזיר והייתה שותה ביין ומתאמה למתים במזיד, אחרי שהדים את רובה שלא תעשה את זה. הרי זו סופגת את הארבעים. ומפנה אותנו המפרש לשני פירושים שהביאה הגמרא בדף כ"א עמוד ב'. פירוש ראשון, שהבעל הפר לה את הנדר, ולמרות זאת היא לוקה על כך שהיא שתתה יין או נטמאה למתים, מפני שבעל שמפר לאשתו את הנדר, מיגזגז. הוא גוזז ומפסיק את הנדר רק מרגע ההפרה, ולא לפני כן. אפשרות שנייה, שהמשנה מדברת על מקרה פשוט, שהבעל כלל לא הפר את הנדר של האישה, כי אם הוא היה מפר את הנדר, הוא אכן היה עוקר את הנדר מלכתחילה. והמשנה הביאה את המקרה הפשוט הזה רק משום הסיפה של המשנה. שבסיפה של המשנה כתוב, הפר לבעלה את הנדר, והיא לא ידעה שהפר לבעלה, והייתה שותה ביין ומתאמה למתים במזיד, במקרה כזה אומרת הנקמה שהיא אינה סופגת את הארבעים. רבי יהודה אומר, שאף אם אינה סופגת את הארבעים, היא כן תספוג מכת מרדות. הוא מסביר התוספות שנדפס בדף חף עמוד ב' שמדובר על מכת מרדות מדרבנן, והסיבה שהרי האישה הזאת התכוונה לעבור על איסור במזיד. הוא מביא התוספות את הגמרא במסכת מכות שאומרת שמדאורייתא לוקים 40 חסר אחת. אבל מכת מרדות חמורה יותר שמכים בלי מניין, עד שתצא נפשו או עד שהוא יקבל עליו את הדין. הוא מסתפק התוספות במקרה של המשנה, שמדובר שהיא לוקה על כך שהיא עברה במזיד, אז אולי במקרה כזה מכת מרדות היא רק 40 חסר אחת ולא יותר. כי אולי מה שהגמרא אמרה במסכת מכות, שמכים אותו בלא מספר, זה דווקא כשהאדם לא רוצה לקיים את המצווה. אבל במקרה שלנו שהיא כבר עברה, לפי דעתה, על איסור במזיד, למה היא תלקה יותר מאשר אם היא הייתה עוברת על איסור דאורייתא במקרה שהבעל לא היה מפר לה את הנדר? ואומרת הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, על הפסוק נקרא בפנים, ואם הפר יפר אותם אישה ביום שומעו, כל מוצא שפתיה לנדריה ולאיסר נפשה לא יקום, אישה הפרם, ודונה יסלח לה. ונקרא לפי הגאות הבאה, במה הכתוב מדבר? באישה שהפר לבעלה את הנדר שלה והיא לא ידעה. הכתוב מדבר שהיא צריכה כפרה וסליחה. ואומר את הברייתא, וכשהיה מגיע רבי עקיבא אצל פסוק זה היה בוכה, והיה אומר את הדבר הבא, ומה מי שנתכוון לעלות בידו בשר חזיר, ועלה בידו בשר טלה, שהוא טעון כפרה וסליחה, אז המתכוון לעלות בידו בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר על אחת כמה וכמה, שהוא טעון כפרה וסליחה. וממשיכה הברייתא, כיוצא בדבר אתה אומר, על הפסוק נקרא בפנים, ואם נפש כי תחטא ועשתה אחת מכל מצוות אדוני אשר לא תעשינה, ולא ידע והשם ונשא עוונו. ואומרת הברייתא, ומה מי שנתכוון לעלות בידו בשר טלה, ועלה בידו בשר חזיר, כגון חתיכה ספק של שומן, ספק של חלב, ששני החתיכות נראות בדיוק אותו הדבר, ההבדל הוא מאיזה מקום בגוף הבהמה לקחו את החתיכה. ויש לפני האדם חתיכה אחת, והוא לא יודע אם היא של חלב או של שומן. אמר קרא, וכתוב בפסוק במקרה כזה, ונשא עוונו. אז מי שנתכוון לעלות בידו בשר חזיר, ועלה בידו בשר חזיר, על אחת כמה וכמה, שהוא יישא את עוונו. איסי בן יהודה אומר, ונקרא את גרסת הפסוק, על פי ההערה של החשק שלמה על פירוש הראש, הלא הוא רב שלמה עליה מווילנה, הרב שלמה הכהן מווילנה, שהיה רב ומורה צדק ראשי בווילנה במשך למעלה מ-40 שנה, חיבר את הספרים חשק שלמה על הש"ס ואת השו"ת בניין שלמה, היה מתומכי תנועת המזרחי. הוא נודע כעילוי מגיל צעיר, מסופר כי בגיל 16 חלה מאוד, והרופאים אמרו שעליו להפסיק ללמוד תורה, כי הלימוד פוגע בליבו החלש, אך הנער סירב להפסיק מלימודו באומרו שהתורה היא חייו. בשנת תרכ"ה הוא התמנה לרב ומורה צדק ראשי בווילנה, ובתפקיד זה כיהן למעלה מ-40 שנה עד פטירתו. הרב הכהן היה מנכבדי רבני וילמן ודמות ייצוגית. בעת ביקורו של הרצל בווילנה ב-1903 הוא קיבל את פניו בברכת כהנים, ובעת ביקורו של הצאר ניקולאי השני שנה לאחר מכן הוא עמד בראש משלחת יהודית שהעניקה לצאר ספר תורה מיוחד. הוא היה הרעו של החפץ חיים, ואף היה מהרבנים שהחפץ חיים ביקש מהם הסכמה למשנה ברורה. וכותב בעל החשק שלמה, נראה דרבנו הראש היה גורס בדברי איסי בן יהודה, והוא לא ידע ונסלח לו. שזה פסוק אחר שכתוב גם הוא, לעניין השם תלוי. וכך דרש איסי בן יהודה, ומה מי שנתכוון לעלות בידו בשר תלה ועלה בידו בשר חזיר, כגון מי שיש לפניו שתי חתיכות, אחת של חלב ואחת של שומן. אמר קרא, כתוב על זה בפסוק, ונשא עוונו.
אז המתכוון לעלות בידו בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר, על אחת כמה וכמה, שגם הוא יישא את אבונו. ומסיים איסי בן יהודה, על דבר זה ידבו הדבויים. דהיינו, יצטערו המצטערים. ומבחין התוספות בין המקרה האמצעי שהזכירה הברייתא, ששם מדובר על חתיכה אחת שספק היא של חלב וספק של שומן, שלפי תנא קמא מביאים אשם תלוי אפילו כאשר הספק נמצא בחתיכה אחת לפנינו. מה שאין כן איסי בן יהודה, שהוא דיבר על מקרה של שתי חתיכות נמצאות לפנינו, אחת של חלב ואחת של שומן, מפני שאיסי בן יהודה סובר שלא מביאים קורבן אשם תלוי, אלא במקרה של ספק שנוצר בחתיכה אחת מתוך שתי חתיכות. ונסכם את הברייתא בטבלה הבאה. מהפסוק אישה הפרם והשם יסלח לה, למדה הברייתא שגם כאשר כלל אין איסור שהרי הבעל לפרת נדרה, עדיין האישה צריכה כפרה וסליחה על כך שהיא התכוונה לעבור איסור. ומהפסוק ולא ידע והשם ונשא עוונו, למד תנא קמא שאדם צריך להביא קורבן אשם תלוי אם הוא אכל חתיכת בשר שנמצאת לפניו שיש בספק איסור. ואיסי בן יהודה חלק על תנא קמא ולמד מהפסוק והוא לא ידע ונסלח לו שאדם צריך להביא קורבן אשם תלוי אם הוא אכל חתיכה אחת מתוך שתי חתיכות שבאחת מהם יש איסור ודאי. שואלת הגמרא, וכל הני למה לי? מדוע אני צריך את שלושת הפסוקים הללו? כדי ללמד אותי שאדם שעבר על איסור צריך כפרה וסליחה. ומבארת הגמרא שצריכין את שלושת הפסוקים. דאי תנא גבי אישה, אם היינו לומדים את הדין רק לגבי אישה שעברה על הנדר שלה, אז הייתי חושב, התמוד הבעיה כפרה וסליחה, רק במקרה ההוא היא צריכה כפרה וסליחה, משום דמעיקרה לאיסור היחוון, שהרי היא מתכוונת לעבור על איסור. אבל אדם שיש לפניו חתיכה שהיא ספק של חלב, ספק של שומן, והסיבה שהוא אכל אותה מפני דלהתר היחוון, שהוא לא התכוון לעבור על איסור, אלא הוא חושב שהחתיכה מותרת, אולי במקרה כזה, לא ביי, הוא לא צריך כפרה וסליחה. ומצד שני, והיא התמרהדה, אם היינו שונים רק את המקרה של אכילת חתיכה שיש בה ספק, הייתי אומר שהוא צריך כפרה וסליחה משום דאיקה איסורה, שבסופו של דבר יש ספק איסור בחתיכה שהוא אכל, אבל אישה דאפר לבעלה את הנדר שלה, והיא לא ידעה מזה, והיא אומנם מכוונת לעבור על איסור במזיד, אבל בסופו של דבר דהתרה, היא עושה מעשה של היתר, אז אולי במקרה כזה לא טיבה היא לא צריכה כפרה וסליחה, ולכן צריכים את שני הפסוקים הללו. אבל עדיין, והיא התמר, אם היינו אומרים רק את הניתרתי, את שני הפסוקים הללו, הווה אמינא, אז הייתי חושב, הניתרתי הוא דסגי להון בכפרה וסליחה, שדווקא בשני המקרים הללו, ניתן להסתפק בכפרה וסליחה ללא עונש, מהסיבה דלא יקבא איסורה, שהמכנה המשותף בין שני המקרים, שאין שם איסור ודאי, אבל במקרה שיש לפני האדם שתי חתיכות, אחת של חלב ואחת של שומן, דאיק באיסורה שיש איסור ודאי לפניו, אז אולי במקרה כזה לא סגי לה בכפרה וסליחה. אולי לא ניתן להסתפק בכפרה וסליחה, כך שמלבד הקורבן שצריך להביא לו בגלל שהוא עבר על זה בשוגג, נעניש אותו גם בעונש נוסף. כמה שמלן, לכן הבאנו גם את הפסוק השלישי כדי ללמד אותנו דלושנה, שגם במקרה השלישי, על ידי קורבן, האדם משיג כפרה וסליחה. ועוברת עכשיו הגמרא לאגדתא. אמר רבא בר בר חנא, אמר רבי יוחנן. מאי דכתיב? פסוק מהושע נקרא בפנים, מי חכם ויבן אלה, נבון וידעם, כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. משל, לשני בני אדם שצלו את פסחיהם, אחד אכלו לשום מצווה, ואחד אכלו לשום אכילה גסה. זה שאכלו לשום מצווה, עליו אמר הפסוק, וצדיקים ילכו בם, וזה שאכלו לשום אכילה גסה, עליו אמר הפסוק, ופשים ייכשלו בם. מקשה על הדברים אמר לריש לקיש, היי, רשע קרית לי? לזה שאכל את הפסח לשם אכילה גסה, אתה קורא לו רשע? נהי, אמנם, דלא כאביד מצווה מן המובחר. אבל בסופו של דבר פסח, מי הכאביד? הרי הוא קיים את מצוות אכילת קורבן פסח, למה אתה קורא לו רשע? אלא אומר ריש לקיש שצריך לפרש את הפסוק באופן הבא. משל לשני בני אדם, זה אשתו ואחותו אמו, וזה אשתו ואחותו אמו. לזה נזדמנה לו אשתו, ולזה נזדמנה לו אחותו. זה שנזדמנה לו אשתו, עליו הפסוק אומר, צדיקים ילכו בם, וזה שנזדמנה לו אחותו, עליו הפסוק אומר, ופופשים ייכשלו בם. מקשה על כך הגמרא, מי דמי? האם המשל שלך דומה ללשון הפסוק? שהרי ענן כאמרינן בפסוק, חד הדרך, שבאותה הדרך עצמה שהולך הצדיק, נכשל הרשע.
הכה, אבל כאן בדוגמה שהבאת ריש לקיש, מדובר על שני דרכים. שלצדיק נזדמנה אשתו, ולרשע נזדמנה אחותו. אלא מביאה הגמרא הסבר אחר לפסוק, משל ללוט ושתי בנותיו עמו, הן שנתכוונו לשם מצווה, שהרי הם חשבו שכל המין האנושי הושמד, וכפי שהיה בבריאת העולם, עולם חסד ייבנה, הם רצו להמשיך את המין האנושי, עליהם הפסוק אומר, וצדיקים הלכו בם, הוא לעומת זאת שנתכוון לשם עבירה, עליו הפסוק אומר, ופושים ייקשלו בם. ומקשה על כך הגמרא, ודילמה הוא נמי לשום מצווה יחווה. אולי גם הוא התכוון לשם שמיים, שהרי לא מצינו בו שהיה שטוף זימה. עונה על כך, אמר רבי יוחנן, שאנחנו יודעים שהוא היה שטוף זימה, שהרי כל הפסוק על זה על שם עבירה נאמר. ודורש רבי יוחנן את הפסוק שנאמר בלוט, וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר ירדן ככולה משקה, לפני שחטא אדוני את סדום ואת עמורה, כגן אדוני, כארץ מצרים, בואכה צוהר. והשתמשה פה התורה במילים מנחות, שמופיעות בהקשרים של זימה בפסוקים אחרים. שהמילה וישא מרמזת לפסוק, והיא אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדוניו את עיניה אל יוסף, ותומר שכבה עמי. והמילה עיניו מרמזת לפסוק לעניין שמשון, ויאמר לו אבי ואמו, האין בבנות אחיך ובכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים, ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי, כי היא ישרה ועיניי. והמילה ויער מרמזת על מה שנאמר, ויער אותה שכם בן חמור החיבי נשיא הארץ, ויקח אותה, וישכב אותה, ויעניה. והמילה כיכר מרמזת לפסוק במשלי, כי ועד אישה זונה עד כיכר לחם, ואשת איש נפש יקרה תצוד. והמילה משקה מרמזת לפסוק בהושע, כי זנתה עמם הובישה הורתם, כי אמרה, אלך אחרי מאהבי נותנה לחמי ומימי, צמרי ופשתי, שמני ושיקויי. וכאן רמזה לנו התורה שלוט היה שטוף בזימה, מקשה הגמרא והמינס אניס. מדוע אתה קורא ללוט פושע? הרי הוא היה אנוס בדבר, שהרי בנותיו ישקויי. אז לא הייתה כוונתו לעבירה כלל. עונה הגמרא, טענה, שנינו בברייתא משום רבי יוסי בר אבחוני. מה רצתה התורה לרמוז לנו כאשר היא כתבה את המילה ובקומה בכתיב מלא עם וו, אחרי שהבחירה שכבה עם אביה, לעומת המילה ובקומה בכתיב חסר שכתבה התורה אחרי שהצעירה שכבה עמו? ובלשון הברייתא, למה נקוד על וו ובקומה של בחירה, לומר שבשוכבה לא ידע, אבל בקומה ידע. שאכן הוא היה שיקור בלילה והוא לא ידע שהיא שכבה עמו, אבל בבוקר כאשר היא עזבה אותו, הוא לא היה שיקור והוא ידע שזו הייתה ביתו. מקשה הגמרא, ומאי הווה ללמיבד, הרי מאי דהווה הווה. מה הוא יכול היה לעשות עם המידע הזה? הרי מה שהיה כבר היה. מסבירה הגמרא, נפקא מינה, הוא היה צריך להוציא מזה את המסקנה הבאה, דלפני אחרינה לא ייבאי למשתי חמרה, שבלילה אחר אסור לו לשתות יין. ומזה שהוא לא למד את הלקח, אלא הוא חזר והשתקר, לכן מכנה אותו הפסוק פושע. וממשיכה הגמרא עוד בענייני לוט. דרש רבה, מה דכתיב? מה כוונת הפסוק במשלי נקרא בפנים? אך נפשע מקריית עוז ומדיינים כבריח ארמון. הפכנו דף, אך נפשע מקריית עוז, זה לוט שפירש מאברהם. הוא מסביר התוספות בעמוד הקודם, שהרי לוט נקרא אח לאברהם, כמו שכתוב, כי אנשים אחים אנחנו. והמילה עוז מתייחסת לאברהם, כמו שכתוב בישעיה, הביטו אל צור חוצבתם. והמילה צור, כמו המילה עוז, עניינה חוזק. בהמשך הפסוק, ומדיינים כבריח ארמון, הכוונה שהטיל לוט מדיינים, דהיינו מריבות בין אברהם לבין זרעו, שזה האמונים והמואבים, כבריחין וארמון, כמו הבריחים שנועלים את הארמון, כך שאין החיצוניים יכולים להיכנס לתוכו. כך זרעו של לוט, האמונים והמואבים, אינם מותרים לבוא בקהל ישראל. כמו שכתוב, נקרא בפנים, לא יבוא המוני ומואבי בקהל אדוני, גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל אדוני עד עולם. ועוד באותו עניין, דרש רבה והיא תימה ויש אומרים שדרש את זה רבי יצחק. מי דכתי, פסוק במשלי, נקרא בפנים, לתאווה יבקש נפרד, בכל תושייה התגלה. לתאווה יבקש נפרד זה לא, שהסיבה שהוא פיגש להיפרד מאברהם, הייתה כדי למלא תאוותו בעבירה. וזה גרם, ובכל תושייה התגלה, שנתגלה קלונו בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. דתנן, כפי ששנינו במשנה, שעמוני ומואבי אסורים ואיסורם איסור עולם. הוא מסביר תוספות שהמילה ובכל שמופיעה בפסוק, הכוונה בכל התורה, דהיינו, בשתי התורות, גם בתורה שבכתב שכתוב לא יבוא עמוני ומואבי, וגם בתורה שבעל פה, שזה המשניות ששונים בבתי המדרש. עד לכאן, כיתרנו מספיק עלות.
עכשיו נחזור אחורה אל הבסיס. זמן לומר גם דברים טובים. אמר אולה, תמר זינתה, ולעומת זאת זמרי זינה. תמר זינתה וזה גרם שיצאו ממנה מלאכים ונביאים. הוא מסביר התוספות שאומנם היא זינתה, אבל היא התכוונה לשם שמיים, כמו שכתוב שהיא חיכתה, כי ראתה, כי גדל שלה. ורק כאשר היא הבינה שיהודה מעכב ולא רוצה לתת לה להתחתן איתו, היא הלכה וזינתה עם יהודה. ויצאו ממנה מלאכים, כמו שכתוב בסוף מגילת רות, ואלה תולדות פרת, ויש שם רשימה של כל השושלת עד אישה. וגם נביאים יצאו ממנה, שהרי אמרה הברייתא, אמוץ ואמציה האחים היו. ואמציה המלך היה מזרע דוד, ויצא מהזרע שלה יותר מנביא אחד, שהרי ישעיה הנביא היה בנו של עמון. ויש מסורת שאומרת שכל מקום שהזכיר הכתוב את שם האדם ושב אביו, כאשר מציגים אותו כנביא, זה אומר שגם אביו היה נביא. זמרי בן סלול לעומת זו, שזינה עם כוסבי בת צור, נפלו עליו, דהיינו בגללו, כמה רבבות מישראל, שבעקבות כך הייתה מגפה בעם השם, ומתו 24,000 איש. ועוד בענייני עבירות שנעשות לשם שמיים, מתוך כוונה טובה, אמר רב נחמן בר יצחק, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. מקשה על כך הגמרא, כיצד זה ייתכן? והאמר רב יהודה אמר רב, שלעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמן, שמתוך שלא לשמן, בא לשמן. אבל אם אתה אומר שעבירה לשמה יותר גדולה ממצווה שלא לשמה, אז לכאורה עדיף שאדם לא יעסוק בתורה ובמצוות שלא לשמן. מתרצת הגמרא אלא אימה, תאמר בדברי רב נחמן בר יצחק, שגדולה עבירה לשמה לא יותר ממצווה שלא לשמה, אלא כמצווה שלא לשמה. והמקור לכך דכתיב, תבורך מנשים יעל אשת חבר הקיני, מנשים באוהל תבורך. ומסבירה הגמרא, מה נשים שבאוהל? למי התכוונה דבורה כשהיא אמרה נשים שבאוהל? היא התכוונה לשרה, רבקה, רחל ולאה. שבכולם כתוב אוהל, ומפרט התוספות, בשרה כתיב והנה היא באוהל, ברבקה כתיב ויביא יצחק האוהל לשרה אמו, ברחל ולאה כתיב, ויצא מאוהל לאה ויבוא באוהל רחל. הרי שיעל שהייתה אשת חבר הקיני, דהיינו אשת איש, והפקירה את עצמה, כדי להרוג את סיסרא, שזה נקרא עבירה לשמה, היא תבורך מנשים. המעשה של השקוט, כמצווה שלא לשמה, והכוונה לשרה, רבקה, רחל ולאה, שהיו שותפות במצוות פריאה ורבייה, אבל ביחס למעשה של יעל זה נחשב מצווה שלא לשמה, כי הייתה להם הנאה בעניין הזה, מה שאין כן ליעל, שאמר רבי יוחנן, שבע בעילות בעל אותו רשע באותה שעה, שנאמר, נקרא בפנים, בין רגליה קרה נפל שכב, בין רגליה קרה נפל, באשר קרה שם נפל שדוד. והפעלים קרה נפל שכב, מופיעים ביחד שבע פעמים, מה שמרמז שהוא בעל אותה שבע בעילות. מקשה על כך הגמרא, והכה מתהניה מבעילה דילי. הרי יעל נהנתה מבעילתו של סיסרא. ואם כן, מדוע הפסוק משבח אותה על כך? עונה על כך, אמר רבי יוחנן, מפני שכל טובתן של רשעים אינה אלא רעה אצל צדיקים. והמקור לכך שנאמר, נקרא בפנים, ויבוא אלוהים אל לבן הארמי בחלום הלילה ויאמר לו, ישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע. ולכאורה קשה, בשלמה נוח לי להבין שרע לא תדבר איתו, שפיר, הדבר מובן, אלא טוב, עמי לא תדבר איתו. אלא לב שמאמינה, בהכרח מסיקים מפה, שטובתו של הרשע רעה אצל הצדיק שמאמינה. וכך גם הבעילות של סיסרא נחשבות כדבר רע עבור יעל. וממשיכה הגמרא גופה, בוא נעסוק בגוף הדברים שהבאנו קודם, שאמר רב יהודה אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמן, שמתוך שלא לשמן בא לשמן. והוכחה לכך שבשכר 42 קורבנות שהקריב בלק הרשע, כאשר הוא הביא את בלעם לקלל את עם ישראל, שאז הוא עשה בשלוש מקומות שבע מזבחות, ובכל מזבח ומזבח הוא הקריב פר ועין. 2 כפול 7 כפול 3 שווה 42. וזה נקרא שלא לשמה, שהרי הוא הקריב את הקורבנות כדי לקלל את ישראל. ובכל זאת, הוא זכה ויצא ממנו רות המואביה. ואמר רבי יוסי ברבי חנינה, שרות בת בנו של עגלון מלך מואב הייתה. ואומר התוספות, שאין הכוונה שהיא הייתה נכדה ישירה של, אלא הרבה דורות היא הייתה אחר עגלון. כמו שאומרת הגמרא ביבמות, מפני מה גרים מעונים בזמן הזה? מפני ששיהו עצמם, המתינו וחיכו מלוות תחת כנפי שכינה. ומה המקור לכך שכתוב בפסוק, ישלם השם פעולך ותהי מזכורתך שלמה, אשר באת לחסות תחת כנפיו, משמע שהייתה רות קטנה כאשר היא התגיירה.
ואם נעשה את החשבון, הרי יש מעגלון ועד אבצן השופט יותר מ-200 שנה. ואומרת הגמרא בבבא בתרא, שאבצן השופט זה בעצם בועז. כך שלא ייתכן שרות הייתה נכדה ישירה של עגלון מלך מואב, שהרי אם היא הייתה נכדתו, ועברו 200 שנה עד שהתחתנה עם בועז, אז כנראה שהיא לא הייתה קטנה. וכדי לפרט את חשבון השנים שהביא התוספות, נביא את דברי רב שמחה מדסוי, שהיה מגדולי יהדות אשכנז במאה ה-18. הוא כיהן בסוף ימיו כרב העיר דסאו בגרמניה, והוא כתב הגאות על השס שנדפסו בשס מהדורת וילנה. וכך הוא כותב, החשבון הוא בספר שופטים. דאחר מיתת עגלון, כתיב בסימן, הכוונה בפרק ג' ותשקוט הארץ 80 שנה. בפרק ד' כתוב גם ביבין מלך כנען, והוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה. ביחד כבר הגענו ל-100 שנה. בסוף פרק ה' כתוב ותשקוט הארץ 40 שנה. ובתחילת פרק ו' כתיב ויתנם השם ביד מדיין 7 שנים. בפרק ח' כתיב ותשקוט הארץ 40 שנה. ובפרק ט' כתיב וישר אבימלך על ישראל 3 שנים. ובפרק י' כתיב, ויקום אחרי אבימלך תולה וישפוט את ישראל 23 שנים, ויקום אחריו ויעיר וישפוט את ישראל 22 שנה, וימות יעיר וגומר, וימכרם ביד פלישתים וגומר, 18 שנה, ובפרק י' ב' כתיב, וישפוט יפתח את ישראל 6 שנים, וישפוט אחריו את ישראל יבצן מבית לחם, נעשה חשבון של הכל, יוצא 259 שנים. וממשיכה הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, מניין שאין הקדוש ברוך הוא מקפח אפילו שכר שיחה נע, דהיינו דיבור נקי של אדם, דאילו הבחירה, הבת הגדולה שלו, תדקריטי, שהיא קראה לבן שלה מואב, והמשמעות היא מאבי. אמר לרחמנה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. ומדייק רבי יוחנן, מלחמה הוא דלו, אל תעשה את המלחמה, אבל ציורי, צער אינן, אבל כן מותר לך לצייר אותם. לעומת זאת, ואילו הצעירה שלו, דקריטי, שהיא קראה לבן שלה, בן עמי, שזה לשון נקייה, שהיא לא רצתה להודיע שמאביה נתעברה. אמר לי, הקדוש ברוך הוא למשה, לגבי אמון, אל תצורם ואל תתגר בם, שאפילו צעורי לא תצער אינן כלל. שהרי לגבי אמון לא כתוב בהם את עניין המלחמה. ועוד בעניין בנות לוט, אמר רבי חייא בר אבין, אמר רבי יהושע בן קורחה, לעולם יקדים אדם לדבר מצווה, ולומדים את זה שבשכר לילה אחת שקדמתה הבחירה לצעירה, וכפי שכבר הזכרנו, הרי הם שכבו עם האבא כי הם חשבו שהם עושות מצווה, כי כל המין האנושי הוא שמד, ולכן הן צריכות להמשיך את המין האנושי, הפכנו דף, זכתה וקדמה 4 דורות בישראל למלכות, שמשפחת המלוכה התחברה עם הזרע המואבי 4 דורות בישראל, לפני שהיא התחברה עם הזרע המוני, שהרי צאצאיה של רות המואביה הם עובד, ישי, דוד, שלמה, שהם 4 דורות לפני רחבעם, בן שלמה שבא מנעמה המונית. עד לכאן דף כ"ג.